מה בעצם הבסיס, מה הבסיס לביקוח בין שתי השקפות. זה היה שתי השקפות בעולם, וזה לא רק בכלכלה, בתחומים רבים, בחינוך, בתפיסת עולם. בתפיסת עולם מובאה תמיד שיש שתי השקפות. אנחנו ננסה לראות את זה בכלכלה, אבל אנחנו נבין שזה חלק מתפיסת עולם מאוד רחבה. איך הוא עשה את המחקר שלו? הוא פשוט ניתח קווים של הרבה הוגים שהשפיעו על העולם, וניסה למצוא משהו שעובר כחוט השני ביניהם, ולקטלג אותם. בסוף הוא הצליח לפי שתי תפיסות מרכזיות. אתם רואים שתומס סול הוא שחור, ושמתי את התמונה שלו די עסקנית מה-CNN כדי שתראו שבמי מדובר. זה רלוונטי לעבודה שלו, הוא מעיד על עצמו כשחור, כי אני בא ממשפחה, מגדל ברקע של אפליית שחורים בארצות הברית, וחווה ניסוי מדהים של אפליה מתקנת בצפון ארצות הברית, לעומת, אמרו לי, יש לכם זכויות שוות בדרום, אבל פחות העניין של אפליה מתקנת. הוא כתב על זה הרבה מאמרים מאוד חשובים, מחקרים, ולא רק התחושה שהיא גם מאוד חשובה במקרה שלו, הוא כתב הרבה מחקרים שהראו בעצם שמי שלא הופלה לטובה, הופלה לטובה. אוקיי, האפליה המתקנת, מי שנתנו לו בונוסים באפליה המתקנת, בעצם נתנו לו קביים ולא לימדו אותו ללכת. והיא בצפון, אפליה מתקנת, בעיקר במוסדות ציבור, הפלו אותם בקבלה לעבודה, אז ראו שיותר שחורים התקבלו לעבודה במסגרות ציבוריות והתקדמו פחות בחיים, ובדרום שפשוט נתנו להם אפשרויות, אבל לא נתנו להם אפליה מתקנת, הם השתלבו גם יותר בשוק הפרטי, ורואים הרבה יותר עשירים בקרב האמריקאים השחורים בדרום. זה אחת העבודות שהוא כתב. הוא למד כלכלה, יש לו דוקטורט בכלכלה, והוא למד גם היסטוריה, הוא יודע להתעסק עם מספרים ולנתח מספרים, אבל הוא מומחה גם בצד ההיסטורי. יליד 1930, כמו שאתם רואים, למד באוניברסיטאות חשובות, היה יועץ בבית הלבן גם של רפובליקנים וגם של דמוקרטים, לעניינים שונים. הוא יותר מ-30 ספרים יצאו לאור שלו, כמו שאמרתי, הרבה מהם חשובים, משפיעים. היום הוא עמית מחקר באובר, והוא עדיין פורה, והוא עדיין מרואיין מאוד מבוקש, אתם יכולים לשמוע אותו מתבטא גם על הבחירות האחרונות בארצות הברית. עכשיו הוא עדיין, אנחנו לומדים מישהו שעדיין אמנם יליד 30, שזה כמה, 86, אבל עדיין פעיל, כמו שהיה מילטון פרידמן בזמנו, עד גיל 90 ו... משהו, אז... מה יש לו להגיד היום על הבחירות בארצות הברית? אני אגיד לך רק ככותרת, זה לא הנושא שלנו, ככותרת... הכותרת של הבחירות זה אובמה היה הנשיא הגרוע ביותר מאז קום המדינה, הוא אמר על ארצות הברית, והוא הראה מבחינה כלכלית שאובמה עשה את הנזקים הגדולים ביותר בארצות הברית. זו דעתו, ועל זה הוא מתראיין ותוכלו למצוא. אבל הנושא שלנו הוא, כמו שאמרתי, עימות בין השקפות. ומה זו השקפה? הספר הזה בכלל נחשב ספר היסטורי, פסיכולוגי, סוציולוגי, כלכלי. עימות בין השקפות. הוא באמת רב תחומי. כדי להבין על מה הוא מדבר, צריך לזכור מה זו בכלל השקפה. וכאן הוא לוקח בפסיכולוגיה, ואומר לנו, כמו שאומרים בפסיכולוגיה, אין לנו שום יכולת, כי אנשים אין לנו שום יכולת לתפוס את העולם שלא באמצעות השקפה. אוקיי, אז אנחנו מגבשים השקפה שעוזרת לנו כמו משקפיים, שמי שממש צריך משקפיים ובלעדיהם לא רואה או כמעט לא רואה, זה הרעיון של השקפה. זאת אומרת, עד שאתה לא מרכיב איזושהי תפיסת עולם השקפה, אתה בכלל לא רואה את העולם. שזה מאוד מעניין, יש איזה מחקרים, זה מתחום
פסיכולוגיה, כמו שאמרתי, אבל אני אתן לכם כמה highlights. יש בהן, בהשקפות, עקיבות הגיונית מופלאה. השקפות הן אינן החלטם של קנאים אידיאולוגיים בלבד. אוקיי, אנחנו נוהגים להגיד, טוב, זו ההשקפה שלך. אין בן אדם שאין לו השקפה. לכולנו יש השקפות, הן שמעצבות בשקט את מחשבותינו. אפשר לומר, נרטיב, השקפה, זאת אומרת, ואם אין לך אותה, אז אתה לא רואה. אוקיי, זה לא שיש אנשים שיש להם השקפה בנושא, ויש אנשים שאין להם השקפה בנושא. זה מה שהוא אומר לנו דבר ראשון, שנבין מה זה השקפה. לפעמים כשיש צורך, מוטב לנו להסתכן בהרס ובחורבן, ובלבד שלא נפגוד בהם. זאת אומרת, ההשקפות הן כל כך חשובות להבנה שלנו את העולם, שאתה לא יכול, אתה מפחד לאבד את ההשקפה שלך לרגע, כי זה, כמו שאמרתי, אדם שתלוי לגמרי במשקפיים, והמשקפיים נופלות לו, הוא לא רואה. עכשיו, להשקפה יש עקיבות. זאת אומרת, אתה מחויב, אתם מכירים את זה, מה זה? אתה לא עקבי, אתה לא טענות בביטוח. תחליט, מה העמדה שלך? אתה לא יכול להגיד פעם ככה, פעם ככה. אנחנו כלפי עצמנו מחויבים לעקיבות, ואנחנו מחויבים להיגיון מסוים. אוקיי? ולכן הוא אומר, אנחנו מוכנים להרג בשביל ההשקפה שלנו. אנחנו נלחמים על זה. למה זה הדבר הכי חשוב לנו? אוקיי? למען השקפותינו נהיה מוכנים לעשות כמעט הכל, רק לא לחשוב עליהם. אוקיי? וזה הקיצה שאומר, אנחנו מתחבאים מאחורי כל מיני עובדות וסיפורים, אבל יש לנו השקפה, ואנחנו לא אוהבים לבקר את ההשקפה שלנו. לעמוד רגע בצד ולהגיד, רגע, מה בעצם תפיסת העולם שלי? מה תפיסת העולם שמכתיבה את החינוך שלי בבית, את הדרישות שלי מהמדינה, ואת האור החיים שלי? אוקיי, מה... בוא נסתכל על זה רגע, בוא נסתכל על השקפת עולם שלי. זה מה שעושה למשל מי שנתקל בבעיה בעבודה, בזוגיות, בהורות והולך לפסיכולוג. אוקיי, יושבים, בוא נדבר, יש כאן דפוסים שחוזרים על עצמם, יש לך איזושהי השקפה לא נכונה על החיים אם אתה כל הזמן נתקל באותו קיר. אוקיי, אז בוא נבדוק את זה. הוא אומר, יש לאנשים בעיה לעשות את זה. אז אנחנו כבר מבינים שהוא מחפש איזשהן השקפות, כמו שאמרתי להתחלה, הוא מחפש איזשהן השקפות שמאפיינות אותנו, כי התחושה היא שלא משנה לאיפה אתה מגיע, תמיד יש שני כתבים. אוקיי? קל לראות את זה בפוליטיקה, קל לראות ימין ושמאל. אז ימין ושמאל זה לא ישראל, זה לא אירופה, זה לא ארצות הברית, זה כל העולם. בכל מקום שאתה הולך יש ימין ושמאל. בכל מקום יש מאפיינים מסוימים לימין ומאפיינים מסוימים לשמאל. גם המדיני וגם הכלכלי. למה זה? יש בטח איזושהי השקפה של ימין והשקפה של שמאל. זה מה שהוא בדק בחודש הימים. אז מה הוא מצא? הוא מצא שיש בעצם... אני מסתיר לכם, אתם לא אומרים. אתה מכיר את זה, כן. הוא אומר שבעצם יש שתי השקפות constraint ו-unconstraint, גדורה ולא גדורה, לגבי טבע האדם וטבע החברה. מה זה השקפה? אולי זהו, זה מה שמצאתי המכנה המשותף האחד, הבסיסי מאוד, שמבחין בין שתי קבוצות האלה של האנשים. אז הוא מגדיר את כל ההוגים באורך ההיסטוריה כ... אוקיי לאוקיי? את כל המה? כל ההוגים. כן, כן. תכף אתה תקרא מה הוא אומר, ואז כשאני אגיד לך הוגה, אתה תדע לבד להגיד אם הוא בא מתוך השקפה גדורה או השקפה לא גדורה. אבל בואו נגיד מה זה השקפה גדורה על טבע האדם, אוקיי? השקפה גדורה זה בעצם שיש הגדרה. אנשים שמאמין שבעלי השקפה גדורה, יש להם הגדרות. אוקיי? לעומת האנשים, השקפה לא גדורה, שההגדרות שלהם יותר פרוצות. אנחנו חיים בעידן נפלא, כשהוא התחיל לכתוב זה היה יותר לא מובן מהיום. היום הוא לגמרי מובן, זה מדהים. ועוד אפילו לפני 10 שנים שקראתי אותו לראשונה, היה לי קצת יותר קשה להבין את זה מהיום. אני חושב שהיום
ממש, ממש, אבל הוא ראה את זה, אני אמרתי, הוא ראה את זה לפני הרבה שנים, את ההבחנה הזאת. אומר שהשקפה הגדורה זה אנשים שאומרים בן אדם זה בן אדם. לפני 3,000 שנה, לפני 1,000 שנים, היום ועוד 1,000 שנים, זה הבן אדם. מה שאתה רואה היום, זה החומר שיש, זה הבן אדם. יותר משכיל, פחות משכיל, תרבות כזו, תרבות אחרת, אבל זה הבן אדם. אוקיי, אתה יכול, ההנחה היא שלפני 3,000 שנה, זה לא היו אנשים שחשבו לגמרי אחרת, אולי כן, אבל לא באופן מהותי. חשבו אחרת כי לא היה להם חשמל וכי היה להם אורח חיים שונה. באופן מהותי, כשאתה קורא את סיפורי התנ"ך, אתה רואה שאתה יכול להזדהות כי מה שהפעיל את האנשים זה אותם דברים שמפעילים אותנו היום. זו התפיסה. לעומת ההשקפה הלא גדורה, של אנשים שאומרים, פעם אנשים היו משהו אחר לגמרי, זה לא האנשים שאתה רואה היום. היו אנשים, אתם מכירים את ההוגים שאמרו, אנשים היו מלאי חמלה, איבדנו את החמלה. הם את ההוגים? אבל יכול להיות, יכול להיות שיש אנשים עם יותר חמלה, חברה עם יותר חמלה, פחות חמלה, אבל זה לא בגלל האופי השונה של האנשים במקומות שונים או בזמנים שונים, אלא בגלל תמריצים שונים. אוקיי, אני יכול לשים אותך בחברה מסוימת שתוציא ממך יותר טוב, ואני אעביר את אותו בן אדם לחברה אחרת ויוציא ממנו רע. זה השקפה לא גדורה. זה השקפה הגדורה, אני אומר, השקפה... אני אומרת על השינוי. בדיוק. השקפה הגדורה אומרת שאני יכול לשים אותך בחברה א' ואתה תהיה איש מלא חמלה ונחמד, אני אעביר אותך לחברה ב' ואתה תהיה מאוד לא נחמד ואכזרי. אוקיי, אבל זה לא בגלל שאתה חי בתקופות שונות, או שהמהות שלך השתנתה, אלא התמריצים שלך השתנו. ההשקפה הלא גדורה אומרת שאי אפשר להגדיר את האופי של בן אדם, והבן אדם באופן מהותי הוא משתנה. עכשיו אתם, ברור, כי מכאן נובע כל הרצון למהפכה. מה הרעיון של מחנה לחינוך מחדש? הרעיון המקורי של מחנה לחינוך מחדש זה שאם אתה הושחתת במשך הזמן ועם תמריצים שליליים וכולי, הפכת להיות אדם מושחת, הפכת להיות אדם חסר חמלה, חסר רחמים, אדם שקשה לו להזדהות עם החברה. אז מה נעשה? ניקח אותך למחנה, נעביר אותך סדרת אימונים, ואחרי שנתיים שלוש של חינוך אינטנסיבי, אנחנו נחזיר אותך לחברה כאדם חדש. לא אותו אדם שנכנסת למחנה. אתה תצא משם, אתה כבר תדע להתנהג, תהיה מלא חמלה וכולי. זה הרעיון, הקימו מחנות כאלה, כידוע לכם. רק שלא החזירו. כן, הם לא חזרו, הם שכחו להחזיר אותם לחברה, אבל... עניין טכני, תמיד זה עניין טכני. אבל ברעיון, זה הרעיון. נראה לי, אם את יכולה לשבות שם את הכפתור של האקסטרה. מה שהבאתי כדוגמה ייצוגית להשקפה הגדורה זה הפסוק מירמיה, היהפוך כושי אורו בן המלך ובגבורותיו, גם אתם תוכלו להטיב לימודי הרעש. אוקיי? זאת אומרת, הבן אדם לא ישתנה. אתה יכול להיות טוב יותר או רע יותר, זאת אומרת, אבל האופי שלך במקור זה כמו נמר, שנולד נמר וישאר נמר, שום דבר לא ישנה את האופי הנמרי שלו. זו התפיסה הזו. השקפה הלא גדורה טבע אדם זה ההמנון האינטרנציונל אומר את זה בפירוש. עולם, זה ההמנון, אפשר לשיר אותו אם אתם רוצים לפחות אחד כמובן. עולם ישן. עולם ישן עדי יסוד נחרימה, מגב כפוף נפרוק האור את עולמנו אז נקימה, לא כלום אתמול, מחר הכל. כן? זה יהיה קרב אחרון במלחמת עולם. זה ההמנון אינטרנציונל, זו התפיסה, זה ייצוגי מאוד לתפיסה של ה... כן, אנחנו חייבים להרוס הכל,
כל מה שאנחנו מכירים, ולבנות עולם חדש לחשוב על העולם ההרסני. כמובן לעומת ההשקפה הסגורה שאין דבר כזה, ולכן אין טעם להרוס, כי גם אם תהרוס אתה תבנה את אותו דבר, כי זה אותו בן אדם לא מושלם, יבנה חברה לא מושלמת. גם תהרוס אותה ותבנה אותה אלף פעמים, תבנה חברה לא מושלמת. זו הנחה, זו הנחת יסוד כואבת, כן? זאת אומרת, הייתי רוצה, כל צעיר, זה אומרים שצעירים יותר נוטים לעמדה לא גדורה, רוצים להאמין שאפשר באמת לעשות עולם אחר. אפשר ליצור עולם אחר לגמרי, לא העולם שלנו, לא שינויים קטנים פה ושם, אלא לאסוף, לעצור הכל, וכמו שאני צעיר ורק נולדתי ופתחתי את העיניים, ככה נעשה עולם כזה צעיר שרק פתח את העיניים. זה אופייני לגימוס גן. ניתן כמה תחומים כדי שנבין שזה לא, המקור הוא לא רק תפיסה כלכלית. למשל, שמדובר בידע ותבונה, מה ההבדל בין מוגים מההשקפה הגדורה ללא גדורה? פרידריך הייק מייצג מאוד את ההשקפה הגדורה, אומר, המנהג משרת את האדם טוב יותר מההבנה. כן, זו התפיסה בכלל של האסכולה הבינאית. המנהג משרת האדם טוב יותר מההבנה. כן, אין כאן, אין לך מה להבין. זאת אומרת, יש מנהגים שאתה צריך, שאם אתה עוקב אחריהם, אם אתה שומע אותם, משרתים אותך, משרתים את החברה, הם טובים יותר לחברה מכל ניסיון להבין את הדברים עד הסוף. מכירים את הוויכוח הזה, הוא ויכוח עם תיאולוגי. הידע נצבר אך במעט כשאדם מסתגר בחדר העבודה שלו, אמר אלכסנדר המילטון, הוגה נפלא, שר האוצר הראשון של ארצות הברית, איש מאוד צבעוני, אחד מהמנסחים של החוקה האמריקאית, אגב, הלך לעולמו בדרך מאוד אופיינית לתקופה. דוק רב. דוק רב עם סגן נשיא ארצות הברית אהרון בר, שלפו, יש שם סיפור מאוד מעניין, הוא בעצמו כנראה לא התכוון לשלוף, אבל הבן שלו נהרג באותו מקום במלחמת האזרחים ושם הוא השאיר מכתב, היה שם איש מאוד צבעוני. בקיצור, אחד הדברים שאומר, הידע נצבר אך במעט כשאדם מסתגר בחדר העבודה שלו, שוב, כל ההוגים הכלכליים החשובים שצמחו באסכולה הבינאית אמרו את זה במילים שונות, אמרו, אין לנו שום חוכמה כלכלית שעולה חוכמת ההמון בחוץ. זאת אומרת, מאיתנו לא תצא הבשורה, אנחנו לא יותר חכמים מהשוק, אך לכן אל תצפו מאיתנו לקבוע מחירים ולקבוע פיקוחים, אנחנו לא, זה השוק צריך, זה משהו שהשוק צריך לקבוע מחיר, לא... איזה קשור להשקפה גדולה? גם השקפה גדולה יש אנשים חכמים יותר, חכמים פחות, אנחנו ממיתים בה... לא, לגמרי לא. בהשקפה הגדולה, החוכמה היא בהמון, אוקיי? החוכמה היא בשוק, ואומרת החוכמה, אין יתרון לצוות החכמים, הכלכלנים החכמים שיושבים במעבדה או למדענים, התפיסה היא שהידע נמצא בשוק, הוא צריך להיות בשוק. מי שמכיר את סרטון היוטיוב הנפלא לישראלי בטד, בהרצאות של טד, שהעלה שור לבמה, מישהו ראה את זה? הוא העלה שור לבמה, הוא שאל את האנשים כמה שוקל השור. מישהו פה יודע כמה שוקל שור גדול? אנשים לא יודעים, זרקו מספרים, והוא רשם את כל המספרים, הוא רשם 150 מספרים בערך, ועשה מהר ממוצע, והממוצע של 150 היה משקל מדויק של השור. נמלץ לכם לראות. זה היום ידוע מתחום תורת המשחקים, המתמטיקה. אפשר למצוא פתרונות אצל אנשים שלא יודעים כלום, זאת אומרת, בכלכלה אנחנו רואים את זה, אבל... הממוצע של אנשים שלא יודעים כלום הוא ידע מאוד גדול, וזו התפיסה של הכלכלנים האלה, או שלך, לא כל כלכלנים, זו התפיסה של ההשקפה הגדורה, לעומת ההשקפה הלא גדורה, שאומרת שהידע, אם אין לך ידע, אתה לא רלוונטי. אוקיי, אתה הורה בור,
לא למד, היכולת שלך לקבל החלטות על הילד שלך הן מאוד מוגבלות, היכולות האלה, ולכן צריך למצוא פדגוגים ואנשים מומחים, חכמים ממך, שיסבירו לך איך לחנך את הילד שלך ומה טוב לילד שלך. שאלה קטנה, כשיש פילוסוף, אדם חכם, ויש אדם בור, משהו, אתה רואה שיש הבדל מוחשי? איך ניתן לחשוב שאין שום הבדל? זה לא עניין של... להגיד שאין הבדל בין האנשים כיום לאנשים פעם, אפשר להבין את זה. אני לא מכיר את האנשים פעם. אבל לחשוב שאין הבדל בין משהו שאתה רואה מול העיניים? לא, אז בואו, שאלה טובה. שימו לב. שימו לב, כאן אנחנו בונים לא על בן אדם, אנחנו בונים על ממוצע, אוקיי? כמו בדוגמה, 150 בורים, אף אחד מהם, כל ה-150 מעידים שהם לא יודעים מה המשקל של השיעור, אחד זורק 100 קילו ואחד זורק 1,000 קילו, אבל זה שאמר 100 וזה שאמר 1,000 שניהם רלוונטיים, כי בממוצע ביניהם נמצא המשקל של השיעור. מה זה אומר? למשל, כשאני מעצב מערכת חינוך, ואני אומר, אני אתן להורי ואוצ'ר, וכל הורי יחליט בעצמו לאיפה לשלוח את הילד. זה תפיסה של השקפה גדורה. למה? כי אני אומר, יכול להיות שאתה בור גדול, ואתה תעשה טעות גדולה שתשלח את הילד שלך לדבר שהכי לא מתאים לו. יכול להיות, אבל כולכם בממוצע תקבלו החלטות נכונות על הילדים, יותר ממני שאני דוקטור לחינוך פילוסופיה ומתמטיקה. אוקיי? זה הרעיון. זה לא אומר שאין למתמטיקאי יתרון על בור. אוקיי? או אין לחכם יתרון על סין. זה לא אומר. אבל זה אומר שחכמים לא יכולים להכתיב או לא רואים להכתיב לציבור גדול שיש בו גם כסילים וגם חכמים. חכמים למדו מאנשים. בסופו של דבר זה ממוצע שהם עשו ממה שהם שמעו. אותו דבר. נכון. נכון אני אומר, אבל... כאילו, הוא אסף בשביל נתונים וקיבל כבר את הממוצע, הוא מציג לך כבר את הממוצע. אני אתן לכם עוד דוגמה שעכשיו עולה לי בראש, היא מאוד יפה, שסיפר לחברי שמרצה לביולוגיה. הוא אמר שאפשר לתת תרגיל לסטודנטים למדעים, לתת להם תרגיל של דגים, להקת דגים, יש לך איקס דגים שצריכים לנוע מנקודה A לנקודה B, יש איזו התנגדות של המים וכו', תבנה מודל אופטימלי לתנועת הדגים מנקודה א' לנקודה ב'. אתה יכול לחשב את זה פיזיקלית, אוקיי? ואתה יכול להגיע למסקנה שאתה תגיע שאת הדג הכי חזק אתה תשים בראש הלהקה ותשים בחץ את הדגים החזקים יותר שישברו את התנגדות המים והחלשים יהיו בחסותם בתוך החץ. אוקיי? אתה יכול לשבת ולחשב את זה ימים ולהגיע לזה. ואז הוא מראה לך סרטון טבע, הוא מראה לך שהדגים עושים את זה לבד. אוקיי? אז אתה יכול להגיע את זה במעבדה, אתה יכול להגיע לפתרון הנכון הזה במעבדה, אבל הדגים במילא נעים ככה. אוקיי? אם תבדוק אם הם מתקשרים ולעקות. מה? אני לא יודעים איך הם מתקשרים ולעקות. הם, אוקיי, זה סיפור. הם פשוט, יכול להיות שמתו הרבה דגים עד שהם הבינו איך צריך לעבור נקודה A לנקודה B בצורה אפקטיבית, אבל בשטח הם יודעים את זה, אוקיי? אז אתה יכול לחשוב שאתה חכם, המצאת שיטה לתנועת דגים, אתה יכול לשים שם תמרורים שהגדולים קדימה וכו', אבל הם עושים את זה, הם עושים את זה גם ככה, וזה בעצם מבטא באמת את שתי התפיסות, אוקיי? יש אנשים שלא יכולים, לא מתחברים, זו תחושה, לא מתחברים לתחושה שיכול להיות שהמון נבער יקבל החלטות נכונות. זה לא יעלה לדעת, הם טיפשים. חבר'ה אלה טיפשים, איך הם יקבלו החלטות? זה דרך כמו השקפה מצביעי ביבי, בימי השמאל. כן, כן, תמיד. זה לא רק, אני לא רוצה שקפה של אהרן ברק. זה השקפה של אהרן ברק, שהמון בעצם לא יכול להחליט. האליטיסטים, אוקיי, זה התפיסה האליטיסטית ש... זו תפיסה אליטיסטית שאפשר, זה לא אפשר, זה מחובתנו, זו תחושה, זה מחובתנו, ניתן לי יותר שכל, ניתן לי יותר כוח, אז אני חייב, אני חייב לחנך, אני חייב להורות, אני חייב להגיד לך מה לעשות, זה לא הגיוני שאדם חכם לא יגיד לאדם פחות חכם מה לעשות. זו שתי גישות לאורך כל המדינאי שינסה להנחות אדם באיזה אופן עליו להשקיע,
איתו לעצמו סמכות שאי אפשר להפקידה בידי שום אדם או מועצה, אומר אדם סמית. אוקיי, זה... כן? סמכות שאי אפשר להפקידה בידי שום אדם, זה בא מכיוון אחר, אני לא נכנס לכל הדקות, אתם מבינים שכאן הכיוון שונה. הוא אומר שגם אם זה היה נכון, גם אם היה נכון שאדם, שדוקטור לחינוך, טוב יותר לקבל החלטות על הילדים שלכם מכם, כהורים בורים, עדיין לא הייתי נותן לדוקטור חינוך לקבל החלטות על הילדים שלכם. למה? זה סמכות שאי אפשר להפקידה בידי שום אדם אחר או מועצה. זה לא סמכות שלו, זה סמכות של הבן אדם להיות הורה לילדים שלו. אז יש לו סמכות לעשות טעויות וכולי. זו תפיסה שונה לגמרי מאשר, אני אומר, מהתפיסה השנייה של נהוגים שאומרים שיש לנו אחריות, כאינטליגנציה יש לנו אחריות כלפי אנשים אחרים. אוקיי, זה לא מרוע, זה לא בהכרח מרצון לרודנות ולרוע. ההפך, זה יכול להיות מתוך רצון לקחת אחריות. אני חזק, איך אני לא אעזור לחדשים? השקפה על הגדור, חשיבות הניסיון הופכה באופן בלתי סביר בהשוואה לכוחו של האדם המשכיל, אומר ויליאם גוטווין. זה לא הגוטווין מחיפה שאתה מכיר. זה נענה ה-16, זה מישהו רציני באמת. אז הוא אומר, אתם מגזימים עם הניסיון. כן, הגזמתם. אנשים בעלי ראייה מצומצמת מקבלים את מה שבמקרה רווח בחברה שלהם. כן? כל העניין הזה שאתה עוקב אחרי מנהגים, בגלל שאתה ראייה שאתה מצומצמת. עזוב את המנהגים, תחשוב בעצמך. כי אין שום משמעות לניסיון שנצבע. בעלי השכלה והחושבים ראויים להיות מדריכים ומורים לעם. אוקיי? ראויים להיות מדריכים ומורים לעם. זה התפיסה. עכשיו אתם גם מבינים כבר מהשקף הזה, למרות שאתם תוכלו להבין טוב יותר גם בשקפים הבאים, למה בכל מקום ולא רק בישראל אנשים מאמינים, לא, גם אנשים מאמינים, אני לא רוצה להגיד רק דתיים, כי זה דתיים ואנשים מאמינים מתחברים יותר להשקפה הגדורה. בעצם תפורה סביב התחושה, הסנטימנט, זה תחושה, כן? אין הכרעה כאן מי צודק ומי לא צודק. למרות שברור מה התפיסה של תומס סול, הוא מודה שאין לו יכולת להגיד שהתפיסה שלי היא הנכונה והתפיסה השנייה היא שגויה. למה? כי בסופו של דבר מדובר בתחושה. באמונה. בתחושה, זה סנטימנט, אדם סמית קרא לזה סנטימנט, אוקיי, הוא אומר, היד הנעלמה של אדם סמית זה זה, היד הנעלמה ברור שזה אלוהים, הוא כותב את זה בתקופת ההשכלה באוניברסיטה שאי אפשר להכניס את אלוהים לשערי האוניברסיטה, אז הוא מצא מושג נפלא שנקרא יד נעלמה, כוח עליון, מה שאתה רוצה רק בלי אלמנט דתי. זה סנטימנט, זאת אומרת, ברור, יש, חברים בישראל, יש יותר חילוניים מדתיים מאמינים. מה זה מאמינים? זה לא שהם מקיימים מצוות, אבל יש להם, הם יכולים להתחבר לתחושה של יד נעלמה. הם יכולים להתחבר לזה שדברים מסתדרים גם בלי מועצה. איך הם מסתדרים? אתה חושב, אתה מקים מדינה, אתה מקים את מדינת ישראל. ויש לך משאבים מוגבלים, ואתה צריך עכשיו, התפיסה הייתה שכל ילד חייב שיהיה לו חלב כדי לגדול. חלב של פרה, כן. חייבים. עכשיו, צריך לתכנן את זה. כמה ילדים יש, כמה חלבנים יש, כמה חלב להפיק, הקימו מועצת חלב, שתתכנן. כמה צריך לשוק, וכמה יכולת ייצור יש לנו, בואו נתכנן את זה. זה מתוך תחושה שלא יכול להיות אחרת. לא יכול להיות שסתם ניתן לחלבנים להפיק חלב כמה שנראה להם, ובסוף לא יקנו את זה וישפחו את החלב. חבל. הם יכולים לעשות משהו אחר באותו זמן. זה לא יעיל.
לתת למישהו לעבוד ברפת כשאנחנו צריכים אותו עכשיו במחרשה. זה לא תחושה, זה מחשבה. זה תחושה. מה, אני אומר... מחשבה קובעת על התחושה, כאילו, המחשבה מובילה אותך לחשוב, כאילו, לנהל את הדברים. תחושה זה מהבטן, זה אינטואיציה, שומע בהגדרה נראה. אני לא מבין את זה הרגע, אבל אני קראתי את האינטליגנציה הרגשית של גולמן, אז צודקת, הוא מדבר שם על מודל שנקרא מחשבה, רגע, מחשבה, רגש, תחושה בגוף, משהו כזה. הוא אומר שמחשבה מולידה רגש, אבל זה גם ההפך. גם ההפך... זה נראה לנו ההפך, אבל זה תמיד המחשבה קיבלת. לא, זה בטוח שלא. מה שאומר גולמן, זאת אומרת... לפי השקפה של גולמן, אבל... לפי השקפה שלי, מה שגולמן אומר, זה שווה לעשות רגע, לפתוח סוגריים. אבל תיקחו את הדברים שלי כמשהו, אני... זה לא התחום שלי, אני רק קראתי את הספר, לא יותר מזה. אבל מה שאני הבנתי ומה שאהבתי בספר, אינטליגנציה רגשית, שהוא בעצם מוכיח, או מביא את ההוכחות לך, שההחלטות החשובות שלנו, כל ההחלטות שלנו בחיים, מוכרעות על ידי רגש ולא על ידי מחשבה. זאת אומרת, הוא אומר שאין לנו יכולת, אין לך יכולת לאבד את כל הנתונים שקיימים, ובטח אין לך את כל הנתונים, ולכן בסופו של דבר את מכריעה רק לפי הרגש. זאת אומרת, אם את לקנות מכונית, נניח שאת בעדה מאוד רציונלי, ואת אוספת את כל הנתונים, איזה מכל יד יש במחיר הזה, ומה... אבל איסוף נתונים זה שימוש במוח. כן, אבל בסוף את מסתכלת על הכל, ואת אומרת, אין לי כאן יכולת להכריע בכל הנתונים האלה, אז אני רוצה את האוטו האדום הזה. אבל ההרגשה היא תולדה של חשיבה שאתה ביתה. זה המון... את קוראת לזה מחשבה שאני אומר זה ישרה? לא, זה עובדה. עובדה? איך קוראת? זה כאילו דברים שחשבת עליהם לפני ונפגשת איתם ו... לא, לא, אני... ילד קטן לא יחשוב על אנשים רעים. החיים והחשיבה והמפגש והניסיון גורמים לו לחשוב על... הילדים קטנים רואים בן אדם והם נבהלים ממנו ובוכים, ורואים בן אדם אחד ואחר ומחייכים אליו. ילדים קטנים. למה? מה הם יודעים עליו שהם בוכים ועליו שהם צוחקים? מה הם יודעים? אוקיי, קול. אז... יש סצנה בסרט נפלאות התבונה, שהם מדברים על זה, יושבים בבר, ורוצים להחליט עם איזה בחורה להתחיל, והם מדברים על זה שבעצם עם חוק המספרים גדולים, ואם כל אחד יעשה מה שהוא חושב לנכון, בסוף יצא זה, והם מראים שזה בעצם לא ככה. עכשיו, יש עוד סיטואציות, דוגמאות של דילמת האסיר, שאם כל אחד יעשה מה שהוא חושב, זה בעצם עושה את הכי רע לכולם. ואם היה מישהו שמביא מלמעלה, אז כן היה, זאת אומרת, מה שאמרת לפני זה היה מאוד חד צדדי, מאוד חוק המספרים גדול אומר ככה ומאוד ככה, ותמיד עדיף לתת לרוב להכריע. זה לא מדויק, יש דוגמאות וסיטואציות שכן צריך איזשהו מישהו מלמעלה שמכווין. טוב, אני לא אומר מה צריך, אני אומר מה חושב. מה צריך לעשות מישהו שייך להשקפה הגדורה ומה חושב שצריך לעשות מישהו להשקפה לא גדורה. אני לא מציג עכשיו דעתי, אני רק אומר באופן כללי, יש תמיד יוצא תמצא יוצאים מן הכלל בשמאל ובימין, אבל באופן כללי התחושה הזו זו תחושה של יד נעלמה, זאת אומרת שאני לא צריך להכתיב כלום לשוק, הפתרונות של השוק יהיו טובים יותר מכל מה שאני והמומחים האחרים נוכל להכתיב לו. לעומת התחושה כאן, שאנחנו כאן נותנים לשוק להתברבר במקום לבוא עם הידע המוסמך שלנו ולהכתיב לשוק. אוקיי? זאת אומרת, כאן יגידו, צריך להקים מועצה מתכננת, יש נתונים, בואו נתכנן ונקצה את כוח אדם כי אנחנו מוגבלים. רק הקמנו מדינה, אתה לא יכול לבזבז עכשיו משאבים. בואו נתכנן עד הפרט האחרון. כאן יגידו לך, אתה לא יכול לתכנן.
התכנון שלך לא שווה כלום, הוא הרבה פחות יעיל. אז פה אתה לא עושה כלום בעצם? לא שאתה לא עושה כלום, אתה מאפשר לשוק להתנהל. אתה מבין, כשאתה מאפשר לשוק להתנהל, אז קורים דברים שאתה בכלל לא יכול לדמיין. למשל, ייווצר באמת עודף חלב, אבל עודף החלב יביא יוזמות של ייצור גבינות וגלידה, כמו שקרה בשטראוס. הם היו יצרני חלב. כל העניין של גלידות הם התחילו כי היה להם עודף חלב. הם לא ידעו מה לעשות איתו. הם לא שפכו אותו כמו שהם חשבו. הם שמרו אותו, ועשו לנו קציפה, והוסיפו טוטים, ומכרו אותו בתור גלידה. זה ההתחלה שלהם. וזה פתרון ששום מועצה מתכננת לא יכולה לעלות בדעתה. לא יתכננו עכשיו, אם יהיה לכם עודף חלב, תעשו איזה גלידה. כן. כאילו, אני רוצה להגיד, אני אישית מתחבר מאוד להשקפה הגדורה, אבל יש לפעמים מצבים, למשל כמו בנאסא, שיש דברים בטכנולוגיות שהתפתחו ואיך שהגענו לירח, וזה דברים שהשוק פשוט לא היה יכול לעשות לבד, והיה באמת צריך התערבות ממשלתית. תומס הול מביא גם בסודות הכלכלה, שהוא ספר מומלץ למי שלא קרא, מביא את הסיפור של ההתפתחות הרצויה של השוק, שהיא בעצם התפתחות כמו של המדע. המדע הוא שוק. המדע הוא שוק רעיונות, והוא מתפתח באמת באמצעות שוק. הוא מביא את המדע, וגם מילטון פרידמן, גם את המדע וגם את השפה. אוקיי, השפה מתפתחת בשוק חופשי. ולא על ידי מועצה מכוננת האקדמיה ללשון העברית. האקדמיה ללשון העברית יש מנהלת יחסים עם השוק, אבל השוק מפתח שפה. מה ההבדל בין שתי השקפות לגבי מהפכה? האם אתה תופס את השקפה הגדורה ואתה אומר צריך לשמר את השפה, אסור לעשות שינויים רדיקליים בשפה? לא. אתה אומר, אין בעיה, אנחנו נשנה את השפה ב-180 מעלות. או לא במעלות, כי בעצם היא מתפתחת בסתירה. אנחנו נשנה לגמרי את השפה. יכול להיות מאוד שעוד 30 שנה, השפה תהיה אחרת לגמרי ממה שאתה מכיר היום. וזה בסדר. אבל לא מחר בבוקר. לאט לאט, תן לשוק לשנות את השפה. כאן הרעיון הוא... בואו נמציא שפה חדשה. קודם כל נהרוס את הישנה ואז נחשוב. בואו נמציא שפה, נמציא חוקים חדשים, נמציא שפה חדשה. זה אספרנטו, בדיוק. לא תפס. חוק ומשפט, לפני שהם מגיעים לכלכלה. חוק ומשפט זה כלכלה. השקפה גדורה, חוקים צריכים להסדיר כשלים בפועל. הנה, זה הבדל מאוד מאוד עדכני, מאוד רלוונטי, אקטואלי. השקפה לא גדורה, חוקים צריכים להסדיר כשלים אפשריים. זה כמו אפלנטי, כן. וכאילו כבר יוצר אותך במקום. אני פוגש את זה כעיתונאי 20 שנה ויותר. בבורסה אני רואה את זה נהדר, כי שם החוקים זה עניין יומיומי. בבורסה, כשהיה אינטנסיבי מאוד כשחוקק חוק החברות, כן, פקודת החברות התגבשה לחוק חברות מודרני. מה ההבדל כאן? יושבים אנשים שאומרים, בואו נחשוב מה עלולים להיות הכשלים, ונמנע אותם מראש לחוקק חוקים שימנעו את הכשלים האלה. ואומרים לצד שני, מה פתאום? אם לא נתקלת בקשר כזה, למה שתחוקק חוק? למה שתאסור משהו שאף אחד לא עושה? אומר לו מי חברו המשפטן, הוא עלול לעשות. בוא נמנע את העשייה שלו מראש. זה הוויכוח בין שתי השקפות והמהות בגדורה ולא גדורה. הגדורה השופט צריך לשפוט בהתאם להשקפת המחוקק, להיצמד לחוקה ולחוק. אוקיי? תכף תסבירו לי למה ההבדל הזה. החוקה והחוק הם מתווה כללי, אומר מי שאוכף בהשקפה לא גדורה. השופט הוא בעל ערכים וחוש צדק ועליו לנהוג על פיהם. איך זה קשור? זה סובייקטיבי וזה אובייקטיבי. יותר טוב נער זה נכון, אבל
זה לא העם. זה חובתו, החוקים זה משהו שנקבע בזמנו, האנשים. עכשיו, אני... יש את המקרה הזה ספציפי שהוא שונה, והם לא יכלו לחשוב על המקרה הזה, ואני צריך להתייחס אליו. עוד מישהו רוצה להציע משהו? איך אתם רואים את זה? איך רואים את זה שני בעלי השקפות? מי יוצר את מה? זה על אנושי. החוק והשופט, לפי החוק שהשופט הוא שני יוצר חוקים. למעשה, החלק... מה הוא מחפש? ומה הוא מחפש? זה על אנושי, זה מעל האדם, וזה האדם, החוק בידי האדם. אם זה אנחנו מדברים במושגים של כאילו ממדעי המדינה. כאילו זה חוקים אנושיים, הבן אדם כל הזמן מגדיר, השופט כל הזמן מגדיר מה הצדק, מה זה הכל לפי שופט. ופה זה חוק, זה משהו שנקבע והשופט לא יכול לשנות אותו. מה שיש פה בהשקפה הלא גדורה זה שאיפה לצדק. לצדק לא מתפשר, לעשות צדק במשפט, אוקיי? דווקא בהשקפה הגדורה לא מחפשים צדק, מחפשים טכנאות של פתרון נקודתי. סדר, בדיוק. מחפשים סדר. זה לא נכון, שאני כאילו חולקת עליך. כי צדק זה בהגדרה, זה מושג בעייתי. מי אמר שלהיצמד לחוקה וחוק זה לא צדק, זה לא להיצמד לצדק. אוקיי, אז זו פרשנות שונה לצדק. אני כן חושב שזה צדק. אני חושב שזה הצדק המקסימלי שאפשר לעשות בעולמנו. אוקיי, אבל לא. כאן זה תפיסה אחרת. כאן התפיסה אומרת לא יעלה על הדעת. מה פתאום? אנחנו חייבים את הצדק המוחלט, החוק כאן מוציא אותך עם עונש קל מדי. אבל התחושה שלי שזה לא צודק. זה לא צודק שהפושע הזה יקבל שנה, אפילו שזה כתוב בחוק, אבל אני רואה מי זה. אני רואה מי זה, אני רואה את הזדוניות שלו, אני רואה שזה כבר הוא סכנה. אני רואה שצריך להפחיד את החברה. אז מה אם כתוב בחוק שנה? התחושה שלי שמגיע לו הרבה יותר, והצדק צריך לעשות. הצדק שלו הוא לעקוב אחרי החוק של ההשקפה הגדורה. החוק אומר שינה, זה שינה. זה הצדק, זה מה שהגענו, זה הסידור. זה הצדק. מה שאהרון ברק אמר שהוא בעצם, מה שהוא חושב זה הצדק, זה לא מדומה? בדיוק, כן. הוא לגמרי לא מדומה. אהרון ברק המציא את החוקים מחדש. אוקיי? שזה... והוא לתחושתו עמוקה, הוא לא מבין מה בכלל הביקורת, כי הוא אומר, מה, אתה יותר חכם ממני? אתה יודע יותר טוב ממני? אני אומר לך, זה הצדק, אני כאן מדבר בשם הצדק, והתחושה הפנימית היא באמת של עשיית צדק. ובגלל זה אומר תומאס, אתה לא יכול, אומר תומאס סול, אתה לא יכול להכריע בוויכוחים ולהכריע אם אני מרגיש יותר נכון מהרגשה שלך. אוקיי, כי הוא אומר, כאן אתה עושה כאן אי צדק, אז מה? חוקק ישב לו שם בירושלים לפני 20 שנה, הסכים על איזשהו חוק, מה אני צריך לקבל את זה עכשיו? וכאן הוא אומר, כן, זה מה שאתה צריך לקבל. זה החוק. אהרון ברק עשה את זה הרבה יותר מתוחכם, הוא עשה את זה כביכול בשם זה. נכון. כן, לא, לפעמים הוא גם פירש, הוא אמר... לפני כל פעם שהוא פירש מחדש חוק, הוא אמר שהוא עושה את זה בשם המיונות של יותר לחוק. כן. כן, אבל יש פסק דין, איך קוראים לו? יש כאן משפטנים. ופסק דין מכונן שבו הוא אמר שלא משנה אפילו מה התכוון מי שחתם על ההסכם. גם לדורית בני שיש איזה הצעה כזאת. איך שהוא רואה את הצדק שהיה צריך לעשות בעת חתימת ההסכם. כן, בדיוק. יפה. אפרופים. זה בדיני חוזים. כן. זאת אומרת, יכול מאוד להיות שזה מה שהם חתמו, אבל הם טעו, אני יודע מה אנחנו חותמים. אתה הסכמת, אני הסכמתי, אנחנו הבנו על מה אנחנו חותמים, אבל עכשיו אני כשופט מסתכל ואני אומר, אתה חתמת על משהו שהוא לא לטובתך. הוא לא צודק לך. הוא לא צודק לך. אבל אני יכול עכשיו בדיעבד לתקן. זה ההבדל. אתם מבינים לאיפה זה הולך, בתחושה איפה זה הולך, זה הרי לא משפט. ולא ידע ולא כלכלה, זה משהו מאוד מאוד עמוק לגבי החיים. זה היה שם. עכשיו את דירה על הסובייקטיבי אובייקטיבי? כן, זה סובייקטיבי וזה אובייקטיבי. כי זה משהו אחי, זה לא משנה אם אמרת... אני בא לתחום העיתונות ששם האובייקטיבי זה לא מילה ש...
משתמשים רק באופן ציני, לא באמת. גם השקפה מדומה היא לא אובייקטיבית, בסך הכל הבנה שהכל סובייקטיבי, ועד אפשר להחליט כולנו על סובייקט אחד, שאנחנו מסתכלים בו. תראו, זה פשרה, האמת שכאן, השקפה הגדורה יש בה משהו קצת מדכא. יש בה משהו קצת מדכא, כי היא אומרת, אנחנו אנשים לא מושלמים, ולא נצליח ליצור חברה מושלמת, לא נצליח. לא נצליח לייצר 100%. נצליח הכי הרבה לייצר רוב גדול של טוב. אבל אנחנו לא נצליח להדביר את הרע ב-100%. וכאן אומרים, אין דבר כזה. אין דבר כזה, חייב להיות 100%. חייב להיות 100%, אנחנו חייבים לשאוף ל-100%. אני אעשה קפיצה כדי... על פי היהדות, נראה לי, ההשקפה לא גדולה יותר, זאת אומרת, כן אנחנו מאמינים שנגיע לעולם מתוקן. זה הבסיס של היהדות. נגיע לעולם מתוקן. זה בצורה של קומוניזם, אבל... נכון, פשוט זה לא מבוסס על בן אדם אחד, זה ההבדל. תראה, הייתי בהרבה פאנלים מאוד מעניינים, אני לא רוצה עכשיו להיכנס לזה, שרבנים התווכחו על העניין של תפיסת היהדות, גדורה או לא גדורה. אני חושב שהם רוב הרבנים המוכרים הם מתחברים להשקפה הגדורה הרבה יותר מהלא גדורה, אבל זה ויכוח שהוא לגיטימי והוא קיים. זה שבאחרית הימים נגיע לפתרון של 100% לחברה של צדק אבסולוטי כשאיפה, זה טוב, זה נכון לשאוף לשם, אבל להאמין שאתה שם, או... ניתן לכם דוגמה. לא נלך, אני לא רוצה פילוסופיה יותר, אני רוצה לעבוד על דוגמאות. מערכת הבריאות בארצות הברית. זו דוגמה קלאסית לשתי השקפות. אוקיי? מבחינה עובדתית, שני הצדדים, אם היו עומדים בבית משפט, שני הצדדים מודים, בואו כדי לנטרל את הוויכוח, אני אגזים לכיוון 90-10. נגיד על 90%, 90-10, שני הצדדים מסכימים, מסכימים ש 90% מהתושבים בארצות הברית, מהאזרחים בארצות הברית, נהנים ממערכת בריאות המושלמת, הטובה ביותר שיש בעולם. 90% מהרופאים, או 100% מהרופאים ו-90% מהחולים, נהנים מהמערכת הבריאות הטובה ביותר בעולם ערב המדיקר שלו בא. אוקיי, אין לזה ויכוח. אנשים מכל העולם מוכנים לשלם, למכור את הבית ולשלם על הניתוח בארצות הברית, גם אם הם גרים בקנדה, אני לא מדבר אם הם גרים בפיליפינו או בירדן. אבל גם אם גרים בקנדה ובאנגליה, הם מעדיפים לעשות ניתוחים מורכבים בארצות הברית. למה? כי הבריאות שם לא טובה. מה כל הוויכוח? אף אחד לא, אף אמריקאי שם לא טען, המערכת שלנו זה ולמרת שלנו לא מספיק טובה. ההפך, אמר יותר מדי טובה בשביל 10% מהאנשים. אני חושב שפחות, אבל שם יש ויכוח בין 90-97, או 95%. אבל 90% מהאנשים בארצות הברית נהנים ממערכת הבריאות הטובה ביותר בעולם, מקבלים את הביטוח הרפואי הכי טוב בעולם, הרופאים הכי טובים בעולם רוצים לעבוד בארצות הברית, אלה שמומתים כסף. זאת אומרת, הם לא יכולים לקבל יותר כסף במקומות אחרים. זה נשמע כמו מערכת מושלמת. אבל מה? באים מהצד השני ואומרים, אבל מה עם ה-10%? יש כאן 10% שלא מקבלים מערכת בריאות מושלמת. זה לא שהם לא מחוסים בכלל. יש בתי חולים ציבוריים בארצות הברית. אנשים מניו יורק למשל, זה ידוע לניו יורקים, שאם חלילה יורים בהם במהלך שוד מזוין, הם יבקשו ללכת לבית חולים ציבורי ולא לבית חולים הפרטי שלהם. למה? כי הם יודעים יותר טוב להתמודד עם ביצעי ירים. זה לא כמו שחושבים שאין מערכת, אין מערכת בריאות ציבורית. יש מערכת בריאות ציבורית, היא לא ברת השוואה, היא לא בת השוואה למערכת הבריאות הפרטית שם. היא כמו, נגיד, בהגזמה עולם שלישי, המערכת בריאות הציבורית. זה לא עולם שלישי, אבל נגיד,
גם אם נגיד שעשרה אחוז חיים במערכת בריאות של עולם שלישי ותשעים אחוז חיים במערכת בריאות הכי טובה בעולם, מבחינתי כבעל השקפה גדורה זה פתרון אופטימלי. הם הגיעו לאופטימום, כי אין לי האופטימום של 100%, זה האופטימום. אבל בתפיסה של אובמה הוא בא עם אותם נתונים והוא אומר זה רע מאוד, זה מערכת בריאות כושלת שלא נותנת פתרון בריאות ל-30 מיליון איש. ואם אין פתרון בריאות ל-30 מיליון איש, שלא יהיה פתרון גם ל-300. ולא יהיה פתרון ליתר. אני מסכים שיש חולים כבר כולנו ביחד. איך הם אומרים שם בפאנלים? מאוד יפה, אתם יכולים להקשיב לדיונים האלה מרתקים. אתם מבינים, זה לא ויכוח עובדתי, זה ויכוח על הסיפור, על התפיסת עולם, על ההשקפה. הם אומרים, לא אכפת לי ש-200 ומשהו מיליון מבוטחים יקבלו רמת בריאות קצת יותר נמוכה, כמו באנגליה, לא כמו בהודו. העיקר שגם 10% שלא זוכים לזה עכשיו יקבלו את אותה רמה. אוקיי, אבל כאן מתחיל כל הסיפור להידרדר. כי זה המדרון החלקלק שאי אפשר לעצור. אתה לא באמת יכול להגיע לשוויון הזה שהם חפשים, כי יש כוח לאנשים להשיג את הרפואה הפרטית והם משתמשים בכוח הזה, ולא ישיגו לעולם בשום מדינה, לא ישיגו שוויון. אבל מי שיש לו יותר כסף יקבל בריאות טובה יותר, גם אם אין לך בריאות פרטית. רגע, ובקובה אין, בקובה יש גם הרופאים הכי טובים בעולם. ברור. לא. באמת אבל. כן, אני יודע. נו. אז דוגמה הפוכה. אבל זה מבנה קטנה. גם ברוסיה, יש... היה יותר גדולה מישראל. יש בתי חולים ברוסיה שכדאי לך להגיע לשם כחולה ולא לבית חולים ישראל. אבל זה כי יש מיליונרים במקומות האלה. זה חברות שיש בהן מיליונרים מאוד מאוד כבדים, יותר ממה שאתם יכולים למצוא בישראל, ולהם יש מערכת בריאות שלהם. הם לא דוגמה, אנחנו מדברים על הציבור, אנחנו מדברים על דוגמאות חריגות. ערן, אני רוצה להתנצל אשתי ברן, זה משהו דחוף לך, אני ממש הייתי רוצה להישאר בסוף לשמוע אותך, אני ממש להתנצל. סליחה על ההפרעה. אוקיי, אבל שוב, אני רוצה שנבין באופן עקרוני את הוויכוח. נתתי דוגמה חיה. השקפות על תהליכים, אז נקדתי כאן כמה דוגמאות. השפה היא דוגמה חיה לאופן בו ראוי שתהליכים יתעבו, גם המדע. במנגנון המחירים, ג'ון קנת' גלברייט אומר, מנגנון המחירים לקוי ומתומרם על ידי אינטרסנטים אדירי כוח עם אינו עונה גמורה. זו התחושה. מה זה מנגנון המחירים? זה השוק. אבל מה, השוק זה כולו מניפולציה. כל השוק זה מניפולציה, אז למה לתת לשוק להחליט מה המחיר? זה ברור לי כבר שאתה פה, זה כבר טוב. למה? זה ברור שזה השוק? לא, אתה לא שם לב שלא, אתה חי במדינה שיש בה רשימה כל כך ארוכה של מוצרים מפוקחים, וזה לא ברור לך שיש אנשים שחושבים שאם אתה לא תשים פיקוח על מחירי הלחם, אז הלחם יעלה 40 שקל, והם לא שמים לב שאתה יכול לקנות לחם זול יותר מהמחיר של הלחם האחיד המפוקח בשוק מחנה יהודה. הם לא ערים לעובדה שהשוק מתחרה במחיר המפוקח של הממשלה, אבל עדיין הם לא מוכנים לבטל את הפיקוח על מחיר הלחם. זה דבר נוראי שעולה לנו המון כסף. אוקיי, הם מוכרים יקר יותר, מוצר מפוקח הוא מוצר יקר יותר, ויש רשימה ארוכה של מוצרים בארץ, והם מפוקחים, כי זה פה, זה בא מזה. כי אם אתה לא, אם תסיר את הפיקוח, אז אתה תהיה נתון למניפולציה ולא לשוק. לא, רגע, בוא נזה, יוצא פה, כשהוא אומר מניפולציה, יש פה משהו שיכול מאוד להיות הגיוני, כי אם אני אקח עכשיו לחם, ואני יודע שאני צריך להתחרות, אם יש לי מחיר מפוקח, ואני יודע שהייצור עולה לי X, והמחיר המפוקח הוא לפחות X, אני יודע שאני לא צריך עכשיו להתחיל לזלזל בחומרים שאני משתמש או בכוח האדם שמכין. אם אני צריך עכשיו להתחרות בשוק פרוץ לחלוטין, אני אגיד אוקיי, אז למה לשים דגלים כאלה? אני אכתוב ששמתי דגלים כאלה, שים דגלים קצת יותר זולים. אז לא דגלים, זה שוק. אתה מערבב שני דברים, אתה מערבב את העניין של רמאות,
זאת אומרת, להונות אותך ולכתוב לך ששמתי א', אני מוכר לך ב', זה הונה. והדבר השני זה תחרות על המחיר, כאילו איפה קובעים את המחיר? שאלה אם התחרות על המחיר, לא זאת שתוביל את הבן אדם, בסוף להגיד, אוקיי, מקסמתי את כמה שאני יכול להוריד את המחיר באופן ישר, הגיע הזמן לעשות הונאה, כי אני לא מצליח לשבור את השוק. בכל מקרה יש לך את הפיתוי, אם אתה יצרן תחת פיקוח או לא תחת פיקוח, יש לך פיתוי תמיד להונות. אוקיי, יש לך לקצר דרך, להביא חיטה ממקום שאסור ולהלבין אותה בדרך, כמו שעושים עם בשר. תמיד אתה, זה לא משנה, את המוטיבציה הזו יש לך, כי יצרן יש לך מוטיבציה להוזיל את המחיר, וכאן תלוי הערכים שלך, אם גם נגד החוק או רק במסגרת החוק, אבל תמיד זה קיים, בשתי השיטות זה קיים. יש שיטה אחת שלוקחת את זה בחשבון, ושיטה אחת שמנסה למנוע את זה ב-100%. המזון התינוקות מפוקח ב-100% את זה משרד הבריאות. אוקיי, אז אתה יכול לקנות מזון שכתוב עליו מפוקח על ידי משרד הבריאות ולהיות רגוע שילדים אוכלים את הדבר הנכון. אוקיי? בעייתי משהו. אני חושב שאחד הדברים שכאילו הוויכוח בין גדורה ללא גדורה הוא כאילו נמצא מתחת לוויכוח, לא מתווכחים את זה תכלס, אבל בסופו של דבר יש כמובן להיות פה שאלה של אוקיי, בניתי מנגנון מושלם לאיך לפקח על הלחם, נהדע, בניתי מנגנון פיקס, כתבתי תיאוריה, הכל 100% שום דבר לא מצולקן. מה קורה כשבני אדם צריכים אשכרה להפעיל את זה? שיושב פקיד בהסתדרות והוא צריך להחליט מה מחיר הלחם. כך מתחיל הספר החופש לבחור של מילטון פרידמן, בפרק על הפיקוח. הוא אומר, הצבא זה מודל שיש לאנשים בראש. ואני יכול עכשיו, מתוקף הדרגה, אני יכול להכתיב לחיילה איך להתנהג. אוקיי? בפקודה. אומר, הבעיה היא שאם אני אכתיב להם דברים שהם לא הגיוניים או לא מקובלים עליהם באמת, והם רק ימלאו אותם מהפחד ממני, אז אני כל הזמן אפחד להסתובב. אני צריך להסתכל עליהם כל הזמן. ולכן גם כמפקד בעל דרגה שיש לו סמכות על החיילים, הוא ממליץ לקבוע פקודות שאתה מבין אותם, מתחבר להם וממלא אותם לא רק מפחד מהעונש. כן, אז זה באמת זה עניין של השקפה. השקפות על שוויון, הכל רלוונטי על השקפה הגדורה, חברה המציבה את השוויון בתוצאה לפני החירות, סופה להיות בלי שוויון ובלי חירות. אוקיי? זו אמירה מפורסמת החופש לבחור של מילטון פרידמן. אחר תקשיב לו על הכריכה של הספר כשערכתי את ההוצאה העברית שלו, את הציטוט הזה, כי הוא פשוט היסטורית מדהים, מוכח היסטורית. מי שרצה להשיג, ששם את זה כיעד, את השוויון, לא רק שלא השיג את השוויון, הוא גם כמובן הקריב את החירות על סתם. בשום פנים אין הניסיון נותן לנו הצדקה להניח שמעמד אחד של בני אדם יש בו יותר מידות טובות מזולתו. חזרנו למילטון. בקיצור, אם אנחנו רואים אפליה, או אם אנחנו רואים עוולה, נניח שלראות מישהו שגר על ספסל מול הבית שלי, יש כזה, פינו אותו לא מזמן, מי שרואה את זה, יכול להגיד, יש פה עוולה חברתית, שנובעת מאפליה. לבד מפלא, אנחנו הפלנו את הקבוצה של האנשים האלה או את האיש הזה ודרדרנו אותו עד לכדי זה שאין לו בית והוא גר ברחוב. יכול להיות שזה נכון ויכול להיות שזה לא נכון, אבל ההשקפה הגדולה אומרת, התפיסה הזו אומרת שעצם העובדה שיש פער, עצם העובדה שיש דר רחוב, מישהו שגר על הספסל לא מידע עדיין על כלום. צריך לבדוק איך הוא הגיע לשם.
אוקיי, ההבדלים בין גברים לנשים בשכר, כן, וכבר יש עכשיו את זה חלק מהוויכוח במערכת הבחירות הזו בארצות הברית. יש מי שמציג את זה כתוצאה של אפליה מגדרית, ויש מי שאומר, אין פה שום אפליה, יש פה כאן, יש עובדה, אבל היא נובעת מבחירות שונות של אנשים, היא נובעת מדברים אחרים, היא לא נובעת מאפליה מגדרית. אבל השקפה הלא גדורה אצלה כל, אתם רואים, דוח אדווה שפורסם לאחרונה, מזרחיים ואשכנזים, הם אוהבים מאוד את הנושא הזה כל הזמן, למרות שהוא נושא מת, מחקרית הוא נושא מת, אני לא יודע איך הם יודעים לזהות אותם בכלל, כי אנחנו חיים בדור שיש אחוז מאוד גבוה של מה שהם קוראים נישואי תערובת, יודעים, כלבים מסוג אחד, כלבים מסוג אחר, זה פשוט לא הגיוני שאנשים קוראים את זה בעיתון וזה נראה להם בסדר, אבל הם עדיין עושים את המחקרים האלה. לא יודע, כאילו... מוצא של חכמים. זה בלתי נתפס, אבל הם, מה שהם רוצים להראות שמזרחים מקופחים, למה? כי יש את הרשימה הזאת, הם לא נמצאים פה והם לא נמצאים שם, אז יש קיפוח, אין סיבה אחרת. אבל זו התפיסה, זו התפיסה שכל שוני הוא אפליה. כל שוני שקיים בעולם זה תוצאה של אפליה. מול תפיסה אחרת, תראה לי אפליה, בוא נתקן אותה, בוא נחוקק חוק נגד אפליה. אבל השוני לא מצביע על אפליה, זה ברור. זאת אומרת, מה, לקחת עולים ממדינה ערבית ועולים ממדינה מערבית, ועכשיו כל הבדל ביניהם, בנקודת המוצא שהם עלו לארץ, כל הבדל זה תוצאה של אפליה. בסדר, והצבענו על אפליות, היו אפליות, יש אפליות, אפשר לתקן, אבל לעקוב אחרי זה 100 שנה ולהגיד שזה הכל אפליה, זה באמת תפיסה מסוים. ורואים את זה עכשיו בארצות הברית, כן, גם. ההשקפה היא משהו שאופף את האדם שמבחינה כלכלית יכול להיות בהשקפה גדורה, מבחינה מכונית? לא, זו שאלה מצוינת, זו שאלה מצוינת. התזה שהוא מעלה, שאנשים הם עקביים וזה כן אופף אותם, כמו שאמרת, אם אתה, התפיסה שלך בחינוך קשורה לתפיסה הכלכלית שלך. התפיסה שלך במשפט קשורה לחינוך והכלכלה. אוקיי? למשל, בואו נחפש את זה בחינוך, נקודת המוצא. נקודת המוצא, האם אתה חושב שהילד שלך נולד טבולה ראסית ועלול להתפתח להיות מפלצת אדם או אדם חסיד אומות העולם? האם אתה רואה, האם אתה יעמוד באותה מידה? כי כל העולם הוא אקראי. כן, אין שום יד נעלמה, אין שום יד מכוונת, ולכן הכל יכול לקרות. מה זה אומר אם אתה בתפיסה הזאת שאתה חייב להכתיב לילד את צעדיו? אתה לא יכול לחנוך לילד לפי דרכו, כי דרכו עלולה להיות מפלצתית, איומה, לפי התפיסה הזאת. אוקיי, תפיסת היד הנעלמה, אדם נולד עם דרך. אדם נולד עם דרך, יש לו דרך, אתה לא צריך לפחד מזה שאתה נותן לו ללכת, אתה צריך לעזור לו, ללכת בדרכו. תפיסה אחרת לגמרי. למה אני מסתכל, אני לא מוצא את עצמי באף תפיסה, אם זה בזה... זה נכון, זה... או שאני רוצה להבין, לא אומר... צריך לחשוב על זה, זה די עיקר אותי גם כשקראתי את הספר ואני זוכר את החוויה כי הייתה מטלטלת בשבילי. קראתי וניסיתי למצוא את עצמי בכל מיני תחומים ולקח לי באמת זמן. אני באמת, אל תנסה להריץ את הכל עכשיו, תנסה לחשוב בעומקם של דברים, כמו שהוא אמר, אנחנו לא נוהגים לעשות את זה, לבקר את ההשקפה שלנו, אבל בוודאי שאפשר למצוא אותה. כמובן שזה ידרוש את עמות לחיים שלך, אבל אתה תוכל להבין על מה הוא מדבר כשהוא אומר ההשקפה הגדורה. התחושה, אמרנו, התחלנו את ההרצאה הזאת עם הפוסט-מודרניזם של גבר ואישה, מי יודע אם אני גבר או אישה? שאלה מה אני מרגיש, למה אני מתחבר יותר. אוקיי, זה השקפה לא גדורה, כל ההגדרות הן סתם. יש אנשים שההגדרות בשבילם לא סתם, הם ההשקפה.
השקפה הגדורה, ההגדרה היא ההשקפה. אוקיי, יש גבר, יש אישה, יש שחור ויש לבן, יש טוב ויש רע. גם ההשקפה לא גדורה, היא נוצרה מההשקפה הגדורה, כאילו, הרבה דברים נולדו מאחד מהשני. יש דיאלוג ביניהם, אבל לא יודע אם נולדו אחד מהשני זה מה שנכון להגיד. בסופו של דבר, לדעתי, אוקיי, כאן זה, אני לא מצטט אותו, אני באמת אומר את התחושה שלי, אני חושב שהיד הנעלמה זה כן תחושה מכוננת. מהשיחות שאני עושה ומהרשמים שלי, יש אנשים, ובאמת זה לא קשור לדתיים וחילונים, כי יש הרבה דתיים שהתחושה שלהם היא לא אמונית בבסיסה. אוקיי, יש לי חבר אפילו חרדי, שהוא שומר מצוות וכולי, אבל הוא לא מתחבר לתחושה של יד נעלמה. הוא אומר, שמע, העולם, אני לא מבין את העולם. העולם מכיר אותי לחלוטין. הוא אוסף של מקביעות. יכול להיות שהמקביעות הזו יש בורא עולם שמבין אותה, אני לא מבין אותה. והעולם הוא די אקראי, בתחושה שלו. ואותי זה מדהים לשמוע באדם מאמין, שהוא אמור להיות מאמין, שזו התחושה שלו. זו תפיסה של הרמב"ם. אוקיי, גם אתה שמעת הרצאה יותר מורכבת, אבל אני אומר, אבל תבינו בעניין של התחושה. לעומת התחושה שדברים מסתדרים גם בלעדיי, אוקיי? זאת אומרת, שדברים מסתדרים, זה לא אומר שאני לא צריך לעשות כלום ודברים מסתדרו. אבל זה אומר שיש, כמו שאמרתי בעניין של חינוך, שהילד כן, הילד לא גדל באופן מופקר, ואם אני אתן לו ללכת בדרכו, זה לא יהיה דרך מפלצתי. אוקיי, זה עניין של תחושה, אתה יכול להתווכח על זה עם אשתך, היא תגיד לך לא, אנחנו לא יכולים להרשות לו עכשיו ללמוד ביחוד פתאום לבן הזה. זה תפיסה. להגיד לך שזה לגמרי קוהרנטי ואתה תמצא את עצמך תמיד שם, באותו צד, לא מפתיע. אבל אני מבין את זה יותר ויותר, את ה... הייתי מתייחס ברצינות לממצא שלו, להבחנה שלו. למה אתה אומר שאם תסתכל על זה, אתה צונן, צריך לעשות אי אלו בעצמות? זה לא, כאילו, כמובן שאני מציג את זה, או גם הוא מציג את זה בצורה סכמטית, בטבלה, של השקפה גדורה ולא גדורה. אבל, ובחיים כן, יש דברים שאתה תתקשה להחליט איפה אתה. אוקיי? הדברים יותר מורכבים. אבל באופן סכמטי, אני אומר, התחושה שלי שכן יש, יכול להגיד לו שאני תכניס לי. התחושה שלי היא שזה משהו מאוד ממשי. משהו מדבר עליו, זאת אומרת, זה משהו, זה באמת הבחנה מאוד חותכת בין שתי הגישות האלה. וזה על טבע האדם, כן? מה טבענו? אני חושב שהיום רואים את זה באמת בתחומים עולמיים. טוב, כאן אני לא אתפרצף אתכם על זה, זה קצת רחוק מדי הלכתי. אני, אם אין לכם שאלות, אני רוצה, אני אעשה לכם שלי, של הספר, כן, את הסיכום שלו אתם יכולים לקרוא אצלו. אם יש עוד שאלות, אני אשמח. יש שאלה, אולי קצת. ההשקפה הגדורה עובדת כשרוב האנשים מאמינים בהשקפה הזאת. למה? כי אם האנשים לא עודים בשיטה של זה, אז הבחירות... לא, ברעיון של כל אחד צריך לעשות מה שלפי דעתו, ובסוף הממוצע ייאזן את זה נכון. אם האנשים מאמינים בהשקפה לא טובה שצריך לכוון את זה מלמעלה, אז הם יחפשו אנשים שיכוונו את זה מלמעלה, וזה יוצר כאילו... בדיוק כאן אנחנו חיים. כן. בדיוק מה שהוא אומר. בגלל שראו את האנשים, מה הייתה המוטיבציה שלו?
כי הוא גם איש, הוא לא רק יושב במגדל השן האקדמי, הוא אמרתי, הוא יועץ בבית הלבן, הוא חבר בוועדות וכולי, הוא ראה את זה בעיניים, גם באירופה וגם בארצות הברית. והוא בא, הוא הציג את הקונפליקט הזה, והוא רצה להבין למה כל הזמן יש את הקונפליקט הזה, וזו התשובה. הקונפליקט הזה זה כן, אתה אומר, זה תלוי במה הרוב יחשוב, נכון? יש לפעמים שהרוב נוטה ימינה להשקפה גדורה, ופעמים הוא נוטה שמאלה להשקפה לא גדורה. יש את המטוטלת הזו, ואנשים גם הם משנים את עמדותיהם, זה לא משהו פשוט, זה לא משהו שבוויכוח אתה תצליח לשכנע מישהו לעבור מהעמדה, אבל זה קורה לנו בחיים שהיינו בעמדה, לי זה קרה, שהייתי בהשקפה מסוימת והשתנתה. השקפה לגדורה היא מיעוט בעצם בעולם? הלוואי. בארצות הברית הם מיעוט, הם בשלטון. כרגע. אגב, זה לא נכון שאתה לא שם רוב. כן, זה 30% יכול לתפוס את השלטון. זה לא דווקא בגלל שאצלנו לדעתי יש רוב, הם עדיין לא בשלטון. בדיוק. תלוי בשיטה. אני כמעט משוכנע שיש פה רוב מוחלט לחלוטין ש... אתה יכול לראות את זה, כשאנשים מתלוננים על הממשלה, ודורשים מהממשלה לתקן את משבר הדיור, אתה אומר, אוקיי, אם אתה מצפה מהממשלה, אז אתה רוצה... אתה מתחבר אפילו למה שאני רוצה להגיד באמת לסיכום. כי זה עניין אחר. כשאני בא לארצות, אני רוצה לבתי ספר. ולבתי ספר תיכונים, במסגרת העמותה שלי, כלכלה בשבילך או כלכלה בשבילך. להנגיש אחרי זה. כן. גם בעברית. בלי ניקוד, בדיוק בשביל זה, כדי שקבוצות בנות אני אוכל להגיד כלכלה בשבילך. להנגיש את העניין הכלכלי. העניין הוא שאם בתחושה שלך אתה בהשקפה הגדורה, אז יכול להיות שבפרקטיקה אתה תומך במפלגת שמאל, אבל אם אני אסביר לך מה זה אומר, אתה תתחבר לתחושה ואני אהיה איתך מאוד לשכנע אותך פוליטית לשנות את עמדתך הפוליטית. אבל אם אתה שם בשמאל בגלל שזו התחושה שלך, אני לא יכול לשנות את העמדה שלך, או שיהיה לי נורא קשה, ואני רואה את זה. ומה שמעניין אותי, וזה שוב חוויה אישית, אני מרצה הרבה בישיבות תיכוניות, ואני רואה שבישיבות לאנשים הרבה יותר קל להתחבר להשקפה הגדורה, וגם מי שמתחיל את ההרצאה חושב שצריך להגדיל קצבאות ולתמוך בעניים, הוא מתחיל להבין מה המשמעות של זה ולמה הוא מתחבר באמת. וזה אני חושב החשיבות של הספר הזה. בסופו של דבר, בציונות האופיינית לתומס סול, הוא אדם מבריק מהכמו, באמת ככל שאני מקשיב לו יותר, אני מעריץ אותו יותר, אתם רואים רעיונות איתו, זה הפוך מהאינטליגנציה של ישראל, הוא מרואיין שתמיד השאלה שנשאלת ארוכה יותר מהתשובה שמקבלים. הוא יודע לנסח תשובה במשפט, על שאלות מאוד מורכבות. בסוף. אני לא מכיר את הכלא בארץ, כאן הרצאות קצרות, השאלה קצרה והתשובה ארוכה, אצלו זה באמת הפוך, הוא נותן תשובה שמאמנת ולא מיד מובנת, אבל אפשר לפרק אותה בהמשך. זה מה שהוא אומר, בציניות שלו הוא אמר, יש שתי דרכים לשכנע אנשים להיות רפובליקנים, הוא כמובן מאוד רפובליקנים. הוא אומר, יש דרך אחת, זה דרך הכסף. תן להם כסף שישימו בבורסה, זה יהפוך אותם לרפובליקנים. למה? אם עכשיו יש לך 100,000 דולר בבורסה, כל מה שקורה במדינה, אתה שואל, זה יעלה את המניות שלי או יוריד את המניות שלי. זה מה שמעניין אותך. ואז מה אתה תעשה בעצם? אתה תתחיל לקבל החלטות שנכונות לשוק, כי זה נכון ל100,000 דולר שלך. אז זה דרך אחת, וזה באמת הוכח, שאנשים שיש להם כסף בהשקעות ישירות בארצות הברית זה הוכח. אנשים שיש להם כסף בהשקעות ישירות בבורסה, הם יותר נוטים לכלכלה שלהם. זה דרך אחת. הדרך השנייה זה ללמד אותם. פשוט ללמד כלכלה, להסביר את הרציונל. כי בסטיקר אנחנו מפסידים, כאילו הגישה הגדורה מפסידה בסטיקר. זאת אומרת, נו, אל תקצצו לעניים, זה סטיקר שעובד. אל תתנו קצבאות, זה לא עובד.
זאת אומרת, להגדיל את תקציב, להגדיל את סל הבריאות, זה סטיקר שיעבוד. לא להגדיל את סל הבריאות זה אכזרי. להוריד מס לטייקונים, זה לא, בדרך כלל זה לא יתפס לנו על סטיקר. כל הסטיקר, ברמה של סטיקרים אנחנו מפסידים. ההסברה של ה... כי השקפה לא בסופה זה רק סטיקר. בשיחות הקודמות שלך שם זה נמצא. כן, השקפה לא בסופה זה סטיקר. כשיש לך הזדמנות לעבור בבית ספר וללמד, אתה עושה את ה... אתה מנטרל, אתה מתגבר על הסטיקר. כן, כבר לא אוכלים את השטויות האלה. אבל אם אתה משאיר את זה ברמה של סיסמאות, אז זה נפסדנו. לכן הקמתי את העמותה הזאת, כי אני מבין שאין שום דרך אחרת. אני לא מנצח, בסיסמה לא ננצח. סיסמה טובה. אתה סיום. להזכיר לי את המרצה הזה ללוגיקה שמסביר, נסיים בסיפור המרצה של לוגיקה שמסביר בשיעור הראשון מה זה לוגיקה, והוא אומר זה כמו מתמטיקה, כמו מתמטיקה מינוס ומינוס זה תמיד פלוס, נכון? פלוס ומינוס זה מינוס, אז הוא אומר אני תמיד בכל שפה שאני אומר אני לא רוצה, אני מתכוון שאני כן רוצה, אני כן רוצה זה כן רוצה, מי שאומר לו כן אז זה היה טוב. אוקיי, תודה רבה.